נכון. מי לא צילם? עוד פעם, אני עושה, חכו, ראיתם לי את הפוט אבל, נכון? כן. את שתי הפוטים? אוי, ואבוי, תפוס. מוכנים? כן. תל אביב, אני לא שומעת, מוכנים? כן. תן לי, אני רוצה פור, אני רוצה פור של ריצה. קבלו את ניב גדוס! זה לא נגמר. טוב, עכשיו אנחנו נבחן מי היה יותר טוב, אני או ניב. מי שחושב שאני הייתי טובה למחוא כפיים,
אוקיי, סביר. מי שחושב שניב היה יותר טוב?